בדרום בריסל, בירת בלגיה, נמצא רובע המהגרים מולמביק. ברובע, שרובו מוסלמי, חיים כאילו הייתה זו מדינה נפרדת, כמו במזרח התיכון, אלא שכאן זה קילומטר ממרכז בריסל. שוק יום ראשון, רוב האזור פה מאוכלס אוכלוסייה מוסלמית. סלאם עליכם. בשנים האחרונות נשברו כאן שיאי האבטלה והפשיעה במספרים שבלגיה מעולם לא הכירה. في ناس بلجيكيين اصليين ساكنين هون او في لا قديش تقريبا عرب هون نقول 60 70. واللي بشكل عام الناس الشباب يعني كيف بيشعروا؟ إذا كان في جيتو يعني يكون في تظهير بس في تظهير. כשמצלמת טלוויזיה מגיעה, זה מטריד את התושבים שבטוחים שהתקשורת נגדם. بدك تحكي معي شوي؟ اوكي شكرا. اوكي متاسف. شكرا. בשנים האחרונות הרשויות בבלגיה מתמודדות יותר ויותר עם תופעת ההקצנה הדתית, שיוצרת בפרבר תסיסה וגורמת להתגרות בשלטון החוק. عايشين في دار الكفر ان شاء الله اذا تحكينا معاهم وكذا ناخذ الحق ديالنا ان شاء الله. والله يا ريت لو كنت موجودين هنا في اي مكان نكونوا مسلمين مره تمام التمام. احب من احب وكره من كره.